עבר בדיוק 2 דקות מרגע הפקודה והאתר גמור, אוקיי? כלומר, אתם יכולים לראות שהוא כבר עשה לי לוגו, אם הייתי מבקשת ממנו מדויק הוא היה עושה. בלוג, מחירון, צור קשר, הוא עשה לי כבר התחל פרויקט, הפילוסופיה שלי, שירותים שעדיין לא לחיצים כי לא אמרתי לו מה וכמה עולה, מוצרים שגם אם הייתי אומרת לו גם בפרומפט מה וכמה עולה זה העובד, זה אגב תהליך עבודה נכון, וכפתור לעבוד איתי כרגע מוביל לאימייל, אבל הוא יכול להוביל גם לכל דבר אחר. אז בעצם כך בונים אתר בממש. בוא נגיד כמה הסרטון היה 10 דקות. עכשיו הייתי רוצה לעשות פה כמה תיקונים, והתיקונים שאני הייתי רוצה לעשות זה 2, להחליף גופן לרוביק, להחליף גופן לרוביק, שזה גופן בעיניי יותר יפה, בכל מקום, וצריך ממש לדייק כמה שיותר על מה שאתם כותבים, אוקיי? פילוסופיה, דברים כאלה. בשירותים אני עוד לא יודעת מה לעשות, למשל בשיחת מוניטיזציה אני הייתי מוסיפה מחיר, אוסף עלויות בכל השירותים, אני יכולה גם לתת לו להחליט לבד על העלויות, עלות, זה ל10 ראשונים אני אעשה, העלות של זה קצת יותר גדולה, אבל כרגע בגלל הזמן מלחמה יש מחירים מה שנקרא נוחים יותר, אוקיי, יש ערכת פרומפטים, כל הדברים האלה זה באמת קיים, אבל אני צריכה עוד לחשוב על זה, לכן אני עוד לא מזינה את זה, והכפתור צריך להוביל למשל למקום אחר, הכפתור מוביל לוואטסאפ שלי, הוא פשוט כבר יודע מה זה וואטסאפ שלי, אתם תיתנו לו את שלכם, בפוטר שים קישור לטלגרם שלי ויוטיוב שלי. אוקיי, זה התיקונים שאני עושה, אני מריצה אותם. אתם תראו שהוא עושה את כל התיקונים והפער הוא יהיה מאוד מאוד שונה. תשימו לב שהעלות של לבנות את האתר הזה היה לי 5 קרדיטים לפני שהתחלתי את האתר, עכשיו יש לי 2.20 שזה בעצם לא כל כך הרבה, אוקיי? זהו, אני מכניסה את כל הפרטים שהוא ביקש ויש לנו אתר ב10 דקות. תסתכלו איזה יופי הוא עובד, כאן הוא כותב editing, הוא בעצם כותב ממש קוד, כל מה שצריך לעשות הוא עושה. אם הייתי אומרת לו תעלה תמונה עם הלוגו שלי, אז הוא היה גם מעלה תמונה עם הלוגו שלי, תיתן לי מחירים מדויקים, הוא היה נותן לי מחירים מדויקים, תגדיל גופן, תקטין גופן, תעשה שהכפתור יוביל לפה, הכפתור יוביל לשם, לפידבקים, תוסיף תמונות כאלה, תוסיף תמונות אחרות, אני פשוט נותנת לכם דוגמאות של כל מה שאפשר להזין. שימו לב, הוא עושה רפרוש, תראו איזה יופי, זה הגופן שלי רוביק, אני משתמשת בו בעיקר, ועכשיו זה נראה הרבה יותר יפה, הרבה יותר נקי, הרבה יותר מסודר, והאתר שלי מוכן ב10 דקות. אז אם אתם עדיין חושבים שצריך לשלם 1,000,000 שקל לאתר של 5 עמודים, אז אני הראיתי לכם איך עושים את זה ממש בזמן קצר. וכמובן שאתם מוזמנים לפנות אליי לעזרה, לפיצוח כזה או אחר של הסגנון האישי שלכם, ואני עוזרת להבין מה בעצם אתם צריכים תכלס לכתוב כדי שהאתר שלכם לא סתם יעמוד אי שם באינטרנט, אלא גם יעבוד עבורכם. ואם הסרטון היה יעיל לכם, אני אשמח מאוד שתשימו תגובות ותשאלו שאלות בתגובות, וכמובן תירשמו לערוץ כי יהיה עוד תוכן מעניין.